חלק 2 לסדרה החבורה לא נתחיל. מודיעה מראש, אתם רואים שעשיתי קצת שינויים וגם החסרתי דמויות, במקום 6 עשיתי 4, כי 6 זה too much. ואני עם חברה שלי שהיא תעבור לי אוף קוראים לי. עופרי. טוב, יאללה, בוא נעלה לחדרים. בואו, אנחנו במלון, אבל הבית שלנו תביא את המזוודה. תקשיבו, אנחנו בקומה שישית, אתם בקומה שנייה. אתם חדר 11, אנחנו חדר 20. יואו, טוב, לפעמים יואו, שכחתי לעשות פתיח. אז חברים, הגעתם לערוץ הסדרות של טוקה בוקה, של טייל. בסדרה הקודמת היה פחות הערכה, אז אני מקווה שנקבל הערכה. כן, אנחנו צריכים הערכה כי אנחנו נהיה שירות אחרת. יואו, טוב, יאללה, בואו לחדרים. רוצים לשמוע בזה. פעם אחת רוי נפל על הראש וקיבל מכה, ומה הוא נהיה מטומטם. כמו תמיד. שתדעו שהם זוג, כאילו. לה קוראים נוי, רק אומרת. נזכיר לכם את השמות אם אתם לא זוכרים, ועשינו שינוי לה. קוראים לה נוי. לי קוראים נועה, כמובן המאמנת. לא קוראים לבין הזוג המאמנת שלי עומר. לא קוראים רוי. הם בני זוג. נוי ורוי. טוב, אחי אתה בא לחדר שנחכה שהבנות קודם נעלה אנחנו ואז הבנות. כן, שחכו כאן. איך בסרט? מה אתם נדחפות? קודם כל משלישית. מה? צחוקים. רק שתדעו שלנו יש יותר הומור מהבנים. ממש, רוצים לראות איך אנחנו מצחיקים את כל הצופים? צופים תגידו אתם אם זה מצחיק. פעם אחת הלך איש, נפל הבור, בום, שניצב. ממש מצחיק. תראו, בנים. ילדים, בונה. מי זה מדברת? מי זה? במעלית כאילו. תאל, מי זאת? יכול להיות. את מובילה אותנו כמו מהסרטון הקודם. כן, כי רציתי להגיד לבנים שזה הבדיחה הכי מטומטמת שראיתי בחיים שלי. יאללה. בונה, אני עצרתי אתכם. אז תהיו בשקט חמודים שלי. את לא עצרת אותנו, מי עצרת אותנו? ומי יצרה איתי מסלחים? אני, בטוקה בוקה כאילו. טוב, רק אומרת, נכון שהם הולכים אחרי לחדר בריכה? נכון, אנחנו חייבים להקים מוקדם. אז תקשיבו, אני אוהבת לישון, אז... החדר ראשון זה פיצה, והחדר שני זה פנקק, כן. אני באמת שוכחת את הכל, נכון. טוב, זה החדר שלנו. יאללה, בואו תראו. כן, אחרי זה תביאו מה זה סטייל. לא נראה לי ראינו אותו, אבל בסדר, מקווה שכן. יואו, זה מושלם. אימא'לה, זה חדר החלומות, באמת. אבל... טוב, בואו תכנסו לחדר. תראו את הסטייל הזה. קלטו. זה לא כאילו מקום ישיבת טוב. זה לא יפה. זה לא יפה. אוי, אמרנו לעובדים שישנו את זה, שידרתי פה. הם לא הקשיבו לנו, אני מתקשרת אליהם. היא דיברה, הם אמרו שעוד 2 דקות הם יסתדרו, כעבור 2 דקות. טוב, הם החליפו, יופי, היה לי הצפה. טוב, נחזיר את זה, זה מאמינים? לא יודע. למה לא? זה מה כן. טוב, יש את זה.